עכשיו נאמר גיאומטריה יפה של 9, וגם בחרנו גיאומטריה שמיד יבינו שזה קשור לאישה, לתפקיד של האישה, להביא את הגאולה עם הרבה אמונה וביטחון בשם, וגם לתת, כמו שיש ביטוי, איזו היא אישה כשירה העושה רצון בעלה, והפירוש בחסידות שהיא עושה את הרצון, היא מעצבת את הרצון הנכון של בעלה, במיוחד היא נוסחת בבעלה הרבה אמונה וביטחון שהכל יהיה בסדר. שאם יש דאגות, אז כתוב האישה הטובה היא החבר הטוב, יש מאמר, ומדברים עם האישה, והתפקיד של האישה בתור עזר זה לתת לבעל הרבה אמונה וביטחון שהכל יהיה בסדר. שזה ההקדמה לרמז שעכשיו נאמר, אולי הביטוי הכי יפה שהוא שווה תשע"ה, והוא צנצנת המן. השנה הזאת הבאה עלינו לטובה היא בגיאומטריה צנצנת המן. מה זה צנצנת המן ואיפה הוא היה מונח? הוא עדיין מונח. אחרי קריאת ים סוף, שהוא הסיום השיא של יציאת מצרים, כל הניסים והנפלאות של יציאת מצרים, ושירת הים, אחרי שמרים גם כן יצא עם האנשים ושרו ביחד, כמו שעכשיו שרו, וימשיכו עוד לשיר. אז כנראה בזכות השירה הזאת, במיוחד השירה של מרים, עם המחול והטופים, ואנשים ביחד, בהמשך הפרשה יש את פרשת המן. יש יהודים טובים, יראים, שנוהגים אפילו לומר את הפרשה הזאת כל יום. בשביל מה? בשביל להתחזק באמונה וביטחון שהשם נותן לנו את הפרנסה, את כל מה שצריך, בני, חיים, מזוני, כל מה שצריך, דבר יום ביומו, ואין מה לדאוג, ואין מה לחשוש שיש חוסר, אין מחסור ליראה, מי שיראה את השם אין לו שום מחסור בעולם. זה המן ירד כל בוקר, במשך כל 40 שנות ההליכה שלנו במדבר. עכשיו, מה זה צנצנת? מה זה המילה הזאת צנצנת? שאם זה כתוב רק פעם אחת בכל התנ"ך, אז צריך מאוד להתבונן. מה זה אומר צנצנת? יש גרסה אחת שצנצנת, הוא דורש את זה, חז"ל דורשים את זה, שהוא מציץ מחברו. והמפרשים מסבירים שמציץ הכוונה מוצץ, ולפי זה צנצנת זה דווקא כלי חרס, כלי מאוד פשוט, החומר הכי פשוט, הכלי הכי פשוט שיש, חרס, והוא בולע. אנחנו יודעים שאם משהו מתבשל בתור כלי חרס, אי אפשר להוציא את בילועו לעולם. הוא בולע, אין שום דרך להכשיר כלי חרס, בגלל שהוא לגמרי מתעצם, הוא בולע ומתעצם ממה שניתן בתוכו. אז זה פירוש אחד, שצנצנת זה כלי חרס, והוא נקרא צנצנת על שם כך שהוא מציץ, כלומר שהוא מוצץ מה שנמצא בתוכו. יש פירוש אחר שגם כן משנים את הגרסה בתוך המחילתא, שכלי חרס, שהצנצנת זה לא חרס. יש מי שאומר שאולי זה סוג מסוים של חרס, זה דווקא זכוכית, כמו היום למשל. היום שאומרים צנצנת, חושבים על כלי של זכוכית, אז יש באמת פירוש אחד שזה זכוכית, ולפי זה הגרסה מציץ מתוכו, שהוא מאיר מתוכו, כמו אספקלריה מהירה, שהוא שקוף. ולכן גם כן זה מאוד כאילו טוב, שפעם היו צריכים בזמן ירמיהו הנביא להוציא את הצנצנת, להראות את זה לעם ישראל, במה אבותיכם התפרנסו, כדי שוב לחזק את האמונה וביטחון של עם ישראל,
בהשם, שהכל מהשם, הכל בהשגחה, והשם ייתן את כל מה שצריך, ולא צריך לדאוג. ואפשר לעסוק בשקט, במסירה ונתינה בעבודת השם, בתורה ומצוות, ואולי בדור שלנו, בציבור גדול של נשים, לעסוק בלהפוך את העולם לטובה. יש פירוש שלישי שבמקום המילה מציץ, קוראים את זה מצין, מחליפים את הצדיק הסופית בנון סופית, וזה מאוד מתקבל על הדעת, בגלל שכתוב צנצנת. אם הפירוש המציץ, איפה הנון? מה קרה לנון של צנצנת? הוא רק דורש את הצדיק של הצנצנת. אבל יש פירוש שאומר שצריך לקרוא את זה מצין, ומה זה מצין? מצנן. שיש איזה כוח ניסי בצנצנת שהוא כמו מקפיא. הרי צריך לשמור את המן הזה לדורי דורות, לנצח, למשמרת לדורותיכם. בשביל לשמר משהו צריך לצנן אותו. אז אומרים שצנצנת זה כלי מיוחד, זה כלי שוב משהו ניסי לגמרי, שהוא מסוגל לצנן את המן, כך המן היה נמאס כל בוקר, הוא היה נעלם. הרי בכלל המן זה לא בדיוק מציאות גשמית, זה משהו באמצע בין מציאות רוחנית לבין מציאות גשמית, והוא מיד נעלם. אז צריך משהו שיקח אותו וישמר אותו לעולם. אז צריך להיות איזה כוח של צינון. בכל אופן, כל כלי זה גם כן דימוי וסמל נשי. עד כדי כך שכלי צנצנת המן זה גם כן איזה מין סמל של הריון. שהכלי משמר את הדבר שבתוכו. יש מי שאומר שצנצנת המן היה עוד נס בצנצנת המן. של מועט מחזיק את המרובה, שהיה כלי מאוד קטן, אבל היה שם באופן ניסי הרבה מן נכנס מטעם, לא עומר, היה הרבה יותר, ובעצם בכוח שלו היה לו כוח אינסופי במלוא עומר מן שהכניס לתוך הצנצנת. אז סימן שהצנצנת, הכלי, היה גם כן ניסי שהוא יכול להחזיק את המרובה, את האינסוף, וגם לשמר אותו לאינסוף של זמן, לדורותיכם. הכל מתחיל חרס, זה שפלות בנפש. צריך להיות כלי חרס, לב נשבר. אבל שמזככים את החרס בעצמו, הרבה הוא בעצמו הופך להיות זכוכית. הכלי הכי פשוט וזו זה חרס, הכלי הכי יקר. כתוב בתורה שיש זכוכית יותר יקרה מזהב. מן הקצה אל הקצה. בדרך כלל שקיפות זה בקודש הקודשים, אבל לפעמים צריך להוציא החוצה את השקיפות של הנפש. זה הפירוש שזה זכוכית. וצריך לזכך את החרס עם מלוא העומר מן, עם המון אין סוף אמונה וביטחון בתוך צנצנת. Hey
השנה הזאת, הסימן שלו כמילה, מילה פשוטה. מה זה תשע"ה? תשע"ה, תשעה, זו מילה פשוטה בלשון הקודש. לפני 5 שנים היה 9, ועכשיו כבר אנחנו מגיעים לשנת 9. בפסח, בליל הסדר, ברוב קהילות ומשפחות עם ישראל בסוף אומרים את הפיוט הידוע, אחד מי יודע. ושם שמגיעים למספר 9, אז שואלים 9 מי יודע, והתשובה היא 9 אני יודע. ומה זה 9? 9 ירחי לידה. זאת אומרת, הדבר הראשון הכי פשוט שאנחנו חושבים על השנה הבאה, סימן של השנה הבאה, שתהיה שנת לידה, לידה חדשה. עכשיו, כל אישה נשואה, בעזרת השם, שהיא תלד עוד ילד בשנה הזאת. זה האיחול, הברכה הראשונה, שיתקיים בשנת 9, שיתקיים 9 ירחי לידה, ועוד ילד הוא דמות אלוקים, צלם הוא דמות אלוקים, שבשביל זה השם ברא את העולם. ומי שממלא את התפקיד הזה זו האישה. עכשיו, מי שעדיין לא נשואה והגיע לפרקה, אז מברכים את כולן שכן יהיו נשואות, ועדיין אפשר להספיק את 9 ירחי לידה עוד בשנה הזאת הקרובה. עכשיו, מי שעדיין לא הגיע לפרקה, אז גם ברוחניות יש 9 ירחי לידה, שמשהו חדש מתבשל. זאת אומרת, התכונה של האישה שדברים מתבשלים, נקלטים יותר טוב אצלה מאשר הגבר. זה לוקח זמן, אבל אחרי שזה נקלט וזה מתבשל איזה רעיון חדש, איזה דרך חדשה בחיים, אז בסוף זה נולד לתוך המציאות, זה מתממש. אישה היא עמוד האמונה והביטחון, היא המן, מלשון אמונה, הדבר יום ביומו, הכל יהיה בסדר, רק צריך להתחזק באמונה בשם. צריך לעשות את המהפכה כאן בארץ בדרכי נועם, עם המון המון ביטחון, להוציא משהו מקודש הקודשים, שזה חיזוק האמונה. אומר על זה הרב, יש שיחה, שזה גם שיחה של חי אלו, שהוא אמר, שמה שאין דרכה של אישה לכבוש זה בצורה אגרסיבית, בכוח, אבל לכבוש בדרכי נועם עם אור זה דווקא דרכה של אישה, לשנות את המציאות. יש ביטוי של הנין של הבעל שם טוב, רבי נחמן, שהמשיח יבוא לא יצטרך לראות אפילו יריעה אחת. הכל עם אור, עם נועם. הסימן שאותו משיח שמדבר עליו רבי נחמן הוא משיח מאוד מאוד נשי. אבל שוב, דרכו של איש עם כוח של איש לכבוש, ואין דרכה של אישה ככה לכבוש. יש לה את הדרך שלה לכבוש. שזה עם אור, עם דיבור. הרי דיברנו על מספר 9, מה קשור לאישה 9, חוץ מ9 ירחי לידה, 9 קבין של דיבור שניתנו לאישה. מה זה דיבור? זה הנהגה. יש לאישה חוש מיוחד בהנהגה. מה סימן? עוד סימן מאוד יפה של שנת תשע"ה, תהי שנת עקרת הבית. עקרת הבית היום, הכוונה כמו שמשתמשים בביטוי הזה היום, שעקרת הבית היא העיקר של הבית, והיא בנועם שלה היא מנהיגה את הבית. וגם פה כל ארצנו הקדושה, זה הכל הבית שלנו. צריך עקרת הבית בשביל להנהיג את זה נכון.
הם נברך את כולנו שנזכה לתהי שנת עקרת הבית, שכולנו נזכה להיות הראייה של הקדוש ברוך הוא, שנזכה להרות השנה הזאת, כל אחד בעניין שלו, ושהכל שיהיה בשמחה וטוב לבב, כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל.